חבר הכנסת אלעזר שטרן, יש עדיף בוקר טוב. בוקר טוב. אז תגובתך קודם כל לנאום ראש הממשלה וגם להחלטה של המשטרה להמליץ או להסיק כי ראש הממשלה קיבל שוחד. היה לי מאוד עצוב גם לשמוע את המלצות הממשלה ולא פחות מכך לראות את ראש הממשלה שלי פשוט מבוהל. אני מודה שעם כל הביקורת שיש לי עליו, הרבה זמן לא ראיתי אותו מבוהל כל כך כמו אתמול. ולא פחות מכך, אני פשוט, אין לי מילים להגיד, לבטא את שעת הנפש שלי מההשתלחות שלו במשטרת ישראל, במפכ"ל, במעמדה של משטרת ישראל. הוא הרי ראשון העובדים על מיטוט מעמדה של המשטרה בחברה הישראלית כבר מזה שנים. ולכן... זה היה יום עצוב מאוד לכולנו. אתה חושב שיהיה כתב אישום וראש הממשלה נתניהו לא יוכל להמשיך לכהן בתפקיד הזה? על פניו נראה לי שעם כל כך הרבה עדי מדינה ועם יועץ משפטי לממשלה שמלווה את התיק הזה כמעט מהיום הראשון שלו, כאשר התוצאות הן כתבי אישום על שוחד לראש ממשלה, אין ברירה. זאת אומרת, ברור שיהיה כתב אישום. ומה אתה חושב, נניח, ויהיה כתב אישום, או שהיו בחירות אפילו לפני שיוגש כתב האישום, בהנחה שראש הממשלה אולי אפילו ינצח, מה אתה חושב שזה ילמד? זה לא ילמד על שום דבר, זה ילמד שבחברה הישראלית יש נגיד רבע, שזה אולי היו לליכוד 30 מנדטים, שיש רבע שחושבים שלראש ממשלה מותר לקחת שוחד, העיקר שאני לא יודע מה הוא עושה. זה מה שזה ילמד. בוא נגיד ככה, ניצחון בבחירות שראש הממשלה מדבר עליו, שהיה או שיהיה, זה רבע מתושבי מדינת ישראל. אז יכול להיות שיש רבע בתוכנו, שחושבים, לצערי הרב, שאפשר לקחת שוחד בתנאי שאתה משרת אותם, במיוחד אה, כאשר הם מייצגים אינטרסים מסוימים בתוך החברה הישראלית. אני חושב שגם אם יהיה רבע, ואני מקווה שלא יהיה רבע, אני בטוח שלא יהיה רבע, שחושבים שראש ממשלה יכול להיות ראש ממשלה גם אם הוא לוקח שוחד, בהנחה שהוא יואשם ויורשע בזה, זה יהיה עצוב מאוד, אבל זה עדיין לא אומר שמדינת ישראל חושבת שמותר לקחת שוחד, או שראש הממשלה בנימין נתניהו צריך להיות ראש הממשלה. אוקיי, okay, בואו נתקדם לנושא אחר. הממשלה קיבלה עוד ארכה מבג"ץ בעניין חוק הגיוס, חוק שאתה כמובן באופן אישי גם מעורב בו מאוד. עושה רושם ש... איכשהו הממשלה, בג"ץ, הכנסת, עובדים יחד כדי למלוח זמן. תראה, אני חושב שבג"ץ עשה עוד פעם קידה לממשלה נוכח ההשתלחויות של שרי הממשלה, שתיקתו של ראש הממשלה נוכח ההשתלחויות האלה. בג"ץ נתן לממשלה ארכה של חודש וחצי, לכולנו ברור שלא יקרה כלום. אני חבר, הייתי חבר בוועדת שקד, אני עכשיו חבר... בוועדה שאמסלם, שדנה בחוק הגיוס, אם היו רוצים להעביר את החוק הזה, אנחנו כבר כמה חודשים אומרים, האצבעות שלנו, בהנחה שזה החוק שמערכת הביטחון גיבשה, מובטחות לחוק הזה. אוקיי, okay, אלעזר שטיין, חבר הכנסת מיש עתיד, תודה רבה לך, אדוני, ראש הקהל לשעבר. תודה. תודה רבה גם לכם.